שם עומדים ואינם אומרים מילה. כן, זה הנוף הכי יפה עם בני אדם מסוג הזה שמרגיש לך טוב איתם. כנראה שאת יודעת, כנראה שגם שמעת, גם לך זה לא סתם עוד מקרה. אילו רק היה זה עוד סתם סיפור, לא היינו מדברים על זה הרבה. שבות על השגרה, עוד סיגריה נדלקה, כן זה חלום של כל אדם לחיות כמו כל אחד. אני יודע כבר הרבה, כן זה לא סתם עוד מקרה, זה שוב סיפור ישן חדש. אך מה זה משנה אם הסיפור לא משתנה, כן זה עוד סתם עוד מקרה. Oh,